גבירותיי ורבותיי, בוקר טוב, איפה הכפיים שלכם? לירין החתן. אני אבקש מכולם לעמוד על הרגליים, על הרגליים. יש לנו כאן חתן בר מצווה, אחד יחיד ומיוחד, תעשו המון כפיים לירין. אתם מוכנים? בוקר טוב, בסימן טוב, כפיים ומזל טוב. נשיר כולם לירין התותח, תרימו את הידיים, תמחאו חזק כפיים, כי זה היום לירין התותח. ונשיר, נשיר, נשיר. בוקר טוב חברים יקרים, לירין התותח. נעים מאוד, שמי יעקב הראל, והוצאתי דרכון כדי להגיע לפה, נכון? באתי מחולון לשמח את האחד והיחיד. אני אומר ונשיר, אתם עונים לירין התותח. אלי, אתה מוכן? בסימן טוב ומזל טוב, נשיר כולם לירין התותח, תרימו את הידיים, תמחאו לו חזק כפיים, כי זה היום לירין התותח. ונשיר, נשיר, נשיר. אני רוצה לשמוע אתכם חזק לירין התותח. אוקיי, בוקר טוב חברים יקרים, אני רוצה להזמין את ההורים היקרים ביחד עם האחיות, תעשו כפיים לאלי, נטלי, ליאן ואוריאן. לה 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 לה. ליל זהב כתוב בתורה. איפה הכפיים אדוני? אולי בגמרא. על התיבה, על התיבה. שירו אתם חזק, רק אתם. לה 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 לה. שירו לה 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 לה. אחרון חביב, תענו לירין התותח. מוכנים? מוכנות? ונשיר, נשיר, נשיר. תענו לי חזק לירין התותח. איפה הכפיים שלכם? לירין החתן הכי חתיך בעולם, מגיע לו. בוקר טוב חברים יקרים, אני מאחל לכם שכל בוקר שלכם יתחיל ככה מאוחר ושמח. תגידו אמן. אז כמו שאמרתי, שמי יעקב הראל, ובר מצווה, אתה יודע, זו פעם בחיים ירין. היום אנחנו נתחיל את היום הזה בכל תרועת שופר, להצלחת חיילינו ולעדיין השבת כל חטופינו, ובעיקר להצלחת חתננו היקר. בבקשה. שיר למה לא אשא עיניי אל ההורים. איפה הכפיים להורים? מאין יבוא עזרי, עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ. אל יתן למות רגליך, אל ינום שומרך. הנה לא ינום ולא ישן, השם שומר עליך ירין. תגידו אמן. השם שומרך, השם צילך, על יד ימינך, השם ישמור צאתך ובואך. רק אתם חזק יחד. מעתה שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. איפה הכפיים לאבא? מעתה ישמור עליך בריא ומאושר עד עולם. תגידו אמן. סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב. יהה בישרם, רק אתם שרים חזק, שירו יהה. לא שומע אתכם, הוא
תתעוררו חברים, עוד אחד. יהיה לנו ולכל ישראל ירין המלך, ירין מלך ישראל חי. עוד אחד אתם חזק, ירין מלך. שירו לירין, זה פעם בחיים. עוד אחד, רק אתם חזק, שירו לו. ירין מלך חי. איזה יופי. ירין מלך ישראל. תעשו כפיים חזק למלך העולם. אפשר לשבת. אז אנחנו נשארים כאן מגברברי המשפחה היקרים. תודה רבה לבנות המשפחה. ועוברים בטקס הורדת הג'קט של ירין ועטיפת הציצית. ציצית הגימטריה שלה זה תרי"ג מצוות. תרי"ג מצוות זה כל המצוות שכתובות בתורה, ואנחנו נעבור עכשיו אחת אחת. סתם, אני צוחק, אל תדעו. אני מאחל לירין שלנו שתמיד יהיה עטוף במצוות. תגידו אמן. מעשים טובים, חברים טובים, משפחה אוהבת ותומכת, וכן יהי רצון ונאמר ברוך אתה אדון. ברוך אתה. רגע, אח יקר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להתעטף בציצית. והעיקר מה לא לפחד, לא לפחד כלל. עוד אחד. והעיקר שירין תמיד יהיה מאושר. תגידו אמן. אנחנו עוברים רבותיי לתפילין. יש לנו תפילין של יד ותפילין של לא רגל, ראש. תפילין של יד הם כנגד הלב, ואני מאחל לירין שלנו שכל מה שהוא יעשה בחיים יעשה כמו אמא שלו היקרה, אך ורק מהלב. תגידו אמן. הלב שלי נקרא לשניים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להניח תפילין. איפה הכפיים? ורק אתה יכול להפוך מספדי למחול, לזכך את החול, לרפא בי הכל. ורק אתה מבין איך לגשת ללב שלי, לשכך כל כאב שבי. חברים, איפה הכפיים שלכם לירין? הוא עושה את זה לבד כמו מקצוען. לרפא את הלב, ורק אתה יכול להפוך מספדי למחול, לזכך את החול, לרפא בי הכל. חברים, אנחנו עוברים לתפילין של ראש. תפילין של ראש הם כנגד המוח, ואני מאחל לירין שלנו כמו אבא אלי שתמיד ידע לבחור נכון. תגידו אמן. שתמיד שתראה רק טוב, בלי להביט שוב לאחור. שתמיד תדע לבחור נכון. שתמיד שתראה רק טוב, בלי להביט שוב לאחור. וזה יבוא, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתאחו, והלב השומר שלעולם לא תיפגע יפעם בקצב רגיל. זה יבוא כמו שהטבע רגיל להיות שלם עם עצמו. חברים יקרים, אתם רואים עכשיו אבא ובן עטופים בציצית ומונחים בתפילין, וזו ההוכחה הכי גדולה שלנו שעם ישראל חי. אם לא נשכח רק להיות מאוחדים, עם ישראל חי, בעליות בירידות גם בשעות הכי קשות. הקדוש ברוך הוא שומר עלינו,
כי אין לנו עוד מדינה. תעשה שלום בינינו, שמור על חתננו, בעזרת השם בחתונה. תגידו אמן. בלי לחץ, קח את הזמן, תעשה קצת תואר ראשון, דרום אמריקה. חברים יקרים, אנחנו מתחילים בתפילה. אני מאחל שתפילותינו יתקבלו ברצון. אמן. ישתבח שמך לעד מלכנו, האל המלך הגדול והקדוש בשמיים ובארץ, כי לך נאה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו עולם ועד. שירו שבחה, הלל וזמרה, עוז וממשלה, נצח גדולה וגבורה, תהילה ותפארת, קדושה ומלכות, ברכות והודאות, לשמך הגדול והקדוש, ומעולם ועד עולם אתה אל. ברוך אתה אדוני מלך גדול ומולל, בתשבחות אל ההודאות. אדון הנפלאות, בורא כל הנשע, ריבון כל המעשים, הבוחר בשירי זמרה, מלך אל חי העולמים, אמן. התגדל והתקדש שמר רבה, בעלמא דברי חירות וימליך מלכות ועצמך בונה וקרא משיכם בחייכון וביומכון ובכן רמת ישראל ברק רבי זמן קריב ואמרו אמן. יש שמר רבה מברך לעלם לעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה ברכו לעילם מן כל ברכתה, אשר נתת תשבחתה ונחמתה בעלמא ואמרו אמן. ברכו את אדוני המבורך, ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני וכל מצורו וכל שרוצה לשמור אותו כל המרלץ ותרים עלי באחים וטוב ומחדש ברכות המעשה בראשית מרבו מעשיך אדוני, כולם בחוכמה עשית מלא הארץ קניניך מלך ירבעום לעבודו מאז המשובח ומפאר ותסיים אותו עולם אלי העולם רחמך הרבים. רחם עלינו אדון עוזנו, צור משגבנו מגן אישנו, משגב עלינו אל ברוך גדול דעי חינופל זהורך אמר, טוב יצר כבוד לשמו, מאוד נשיאות ורזוב פינות צוות קודש שיעור שאתם מספרים גדלו שתות תברך אדוני בשמים מעלה ועל תפתח את הקודש מעשה ידיך, ועל מראש שיצרת המה יפארו חסלה, תתברך הנצח צורם מלכנו וגואלנו, ברוך קודש משתבח שמך למלכנו צמא שרתים ומשמר שרתיו, כולם עומדים ברום עולם ומשמיעים ברך כל דברי אלוהים חיים ומלך עולם, כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, כולם קדושים, כולם עושים במה וביראה את רצון כונן, וכולם פותחים את פיהם בקדושה וטהרה בשירה וזמרה, ופחנים משובחים ופארים מקדיש לומר הצינו פניחין את שם האל המלך הגדול גיבור ונורא הקדוש, וכולם מקבלים על משה מזה ונותנים רשות זה לזה להקדיש ליוצרה, המלך התורה בספר ומינים על קדושה, כולם כאחד עונים בהמה ואומרים ביראה קדוש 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 נצבות מכל הארץ כבודו ואופנים וחברת הקודש ברעש גדול מתעשים ומות הסרפים, לעומתם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו, לאל ברוך נעימות תיתנו, למלך אל חי וקיים, זמירות יאמרו תשבחות ישמיעו, כי הוא לבדו מרום וקדוש, פועל גבורות עושה חדשות, ועל מלחמות זורע צדקות, מצמיח ישועות בורא רפואות,
המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. כאמור לא סוררים גדול חסדו ברוך אתה אדוני יוצר המאורות אהבת עולם אהבת נוכל בגדול ואת חמת היינו אהבנו כמו שמך הגדול ובמרות שבתך וברך ותנבדם בחוק החיים לעשות רצונך בלבב שלם כן תכוננו אבינו הרחמן המרחם רחם נא עלינו ותן בליבנו בנה ונשכיל לשמור דמנו ולעשות כל כתורתך באהבה והאר עינינו בתורתך ודבק ליבנו במצוותיך ויחד לבבנו באהבה וליראה את שמך נבוא ולא ניקלה ולא ניקשר לעולם ועד כי בשם קודשך הגדול הגיבור והנורא פתחנו נגילה ונשמחה בשורתך ורחמך אדוני אלוהינו וחסדיך הרבים אל יעזבונו נצח סלע ועין מהר ולחי שלום ארבעת אלפות הארץ ושבור לגבל צברנו ולקחנו מרכבות ארצנו כי אל פועל ישועות את אהובנו בחרת בכל עם ולשון וקרבתנו מלכנו לשמך הגדול באהבה להודות לך ולייחדך לרע את שמך ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל באהבה. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ולך בדרך שובך ובמקומך וקשרתם על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם זאת בדרך ובשעריך והיה אם שמוע תשמעו מצוותיי אשר אנוכי מצוותכם היום לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעבדו בכל לבבכם ובכל נפשכם ונתתם תחת צריכים מתוך קודש ואספת את גניך ואת יושרך ויצריך ונתתי יסו בסליך לבנתך ואחד וזבת האישה מעולכם פניפת אלוהיכם וסרתם ועבדתם אלוהים אחרים והשתחוויתם להם וחרה ושמתם את דבריי אלה על לבבכם ועל נפשכם וקשרתם אותם לאותנתכם והיו לטוטפות בין עיניכם ולימדתם אותם את ביניכם לדבר בם בשבתך בביתך ובמלאכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וכתבתם למזוזות ביתך ובשעריך למען ירבו ימיכם ממניכם על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיכם כימי השמיים על הארץ ויאמר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל למעשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם ונתנו על ציצית הכנף פתית לחלת והיה לכם לציצית וראיתם אותו זכותם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם ולא תטורו אחרי לבבכם אחרי עיניכם אשר אתם זונו אחריהם למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן ואהוב וחביב ונחמד ונעים ונורא ואדיר ומתוקן ומקובל וטוב ויפה הדבר הזה עלינו הוא קיים ושמו קיים וחיסון נכון ומלכותו ואמונתו לעד קיימת ודבריו חיים וקיימים ונאמנים ונחמדים לעד ולעולמי עולמים על אבותינו עלינו ועל בנינו ועד דורותינו מהכל דור ישראל בדרך כלל הראשונים ועל האחרונים דבתו וקיים לך ולעבור אמת שאת אדוני אלוהינו מלא מלכנו לכו דור כל צורך שתון פה נמוצא בשמך ולא תזאת תרסלה עזרת אבותינו אתה ומעולם מגן המשה עליהם ולבני מחר בכל דור ודור ברום עולם משבך ומשפטך וצדקתך ומסר את צמת שישמע למצוותיך ותורתך ודבריך ישים על ליבו אמת שאתה הוא אדון לעמך ומלך גיבור לריבם לעבוד באמת התור שלנו ולאחרון ובלעדיך אין לנו מלך גואל ומושיע אמת ממצרים גאלתנו אדוני אלוהינו מבית עבדים פדיתנו כל בכורם ובכורך ישראל גאלת
וים סוף להם ברכתה, וזדים תיבעתה, וידידים עררו ים וחסום צמח הנותר על זאת, שבכל ורום עליהם פנינו זה משורת ברוך ברוך הדעות המשך לך ונס הגדול ולמשפל כמעט הארץ. מגביה שפע לימד מרום, מוציא עשרים פודן אביב עוזר תנים עולם ישראל בית שווה אליו, תהילות לאל העליון, גואלה ברוך ומבורך משה ובני ישראל לך ענו שירה בשמחה רבה ואמרו חולם מחמוך בעלים על רמי כמוך ודמוך כל השחדו עושה כלי שירה חדשה שבחו גאולים שלך גאולה שפת האמרת כולם עוד פינוך ובא ברוזן חלב ונאמר גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתה אדוני גאל ישראל אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך ברוך אתה אדוני אלוהינו ולאבותינו אברהם אלוהי יצחק ולא יעקב אלא גדול גיבור ונורא עליון גם בחסד ולעקוב וזרז אותו מכל מיני משהו ואהבה מלך חזור משהו מגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם אתה גיבור לעולם אדוני מחמת עם הרב להושע משיבו חמור דגש מחלק אל חיים בחסד מחמת עם החיים ושמח לפנים ואופי יכולים יותר אסורים ממקמתו שני עפר מלחמה בעל גבורות ומידו מלך מלך מידו חפץ צמח ישועה ונאמן אתה להחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיי המתים נקדישך ונריצך כנועם שיח סוד שרפי קודש השלשים לך קדושה וכן כתוב על יד נביאך וקרא זה זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלך כל הארץ כבודו לעומת המשבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו ובדברי קודשך כתוב לאמור ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור הללויה אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים בכל יום ינלוך הסלע ברוך אתה אדוני האל הקדוש. יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם ממזרח שמש עד מבוא מעולל שם אדוני רם על כל גויים אדוני שכבודו אדוני אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ יתגדל ויתקדש שמי רבה בעלמא דברך ירותה וימליך מלכותה ויצמח פורקני מקרב משיחה בחייכון ובימיכון ובחייכון את ישראל בעגלה בזמן קריב ואמרו אמן יהי שמי רבה מברך לעולם מעל מעל והיה ידבר וישתבח ויתפאר ויתרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה ברכו לעילה מכל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה דאמירן בעלמא ואמרו אמן. בוקר טוב חברים יקרים, עכשיו הגיע הרגע, אין מחירות אל תדאגו, עכשיו הגיע הרגע שבשבילו אפילו אלי לקח חופש מהעבודה. עכשיו הגיע הרגע שאנחנו הולכים להוציא את ספר התורה ולכן אבקש ממי שיושב עדיין לעמוד ולחזור אחריי אחרי הפסוק הבא אדוני מלך אדוני מלך. מה עם הצד הזה? אדוני מלך אדוני מלך אדוני מלוך לעולם ועד אדוני מלך אדוני אדוני מלוך לעולם ועד. סבא יוסף מכובד בפתיחת ההיכל יחד עם אבא אלי, כל הגברים מוזמנים לנוע אל עבר ארון הקודש גם מצד שמאל ומצד ימין. שישו ושמחו בשמחת תורה ותנו כבוד שישו ושמחו בשמחת תורה. סבא דוד אתה מוזמן גם. שישו ושמחו בשמחת תורה ותנו כבוד ותנו כבוד. השורר שירה לכבוד התורה השורר שירה לכבוד התורה
מבזה גרה, זקה וברה. איפה הכפיים? איפה הכפיים? מבזה גרה, זקה וברה. אוקיי, חברים יקרים, השיר הבא זה לא רק שיר, זו בעצם ברכה מיוחדת שעוברת בעם ישראל למעלה מ-3,600 שנה. הברכה הזו עוברת מאבא לבן ומסבא לנכד, והיום ירין זוכה להתברך מפי אביו וסביו שיהיו בריאים. תגידו אמן. ואני מאחל לך ירין שגם אתה תזכה לברך את הבנים והנכדים שלך בברכה הזו. אמן. אשר פניו אליך וישם לך וישם לך שלום. יברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך ויחונך. יברכך יאר השם פניו אליך ויחונך. יישא השם פניו אליך, יישא השם פניו אליך וישם לך וישם לכם שלום. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את כל חיילי צבא הגנה לישראל וכוחות משמר הביטחון שעומדים על משמר ארצנו, ובפרט יברך את כל הקהל הקדוש הזה ואת החתן היקר שלנו שנזכה לראות בחופתו. תגידו אמן. את הפזמון הבא אני רוצה לשמוע אתכם שרים יחד איתי בשביל ירין. זה הולך ככה. שירו אתם, רק אתם, חזק. יישא השם פניו, יישא השם וישם לך וישם לך שלום. ונאמר אמן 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 על הילדים שלי. איפה הכפיים גם לאחיות? שתהיו מאושרים תמיד, שתחבקו אחד את השני, הכי חשוב שתהיו מאוחדים תמיד. אל תירא ישראל אל תירא, כי גור אריה לא אתה. איפה הכפיים? ואריה עם ישק מי לא יירא. חברים יקרים, בהוצאת ספר תורה מכובד סבא דוד ביחד עם ירין, סוכריות בעדינות בעדינות, ואריה עם ישק. אנחנו מאמינים בני מאמינים, ומה אין לנו על מי יישאר אלא אבינו. חפש זמרים ליווי פה, איפה אין? עוד אחד. אנחנו מאמינים בני מאמינים, אלא על אבינו. מי? איפה? איי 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 אוי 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 דה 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 דה. לך עד לחנייה ותחזור. איי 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 איי. מי שמאמין לא מפחד את האמונה, ולנו יש את מלך, הוא שומע אותנו מכולם. מי שמאמין לא מפחד
את האמונה להיאבק. יא בא ביי ביי ביי, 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 יא בא ביי ביי, יא בא ביי ביי ביי, יא בא ביי ביי ביי. תרים ווליום קלידים. אוי אוי אוי, מוכרחים להיות שמח, מוכרחים להיות אז אוקיי חברים יקרים, אבא אלי מכובד בהגבהת ספר תורה, ואני רוצה לספר לכם סיפור. בעבר היו זמנים וירין הגיע לגיל 13 שנים, תעשו לו כפיים חזק, עם הרבה לילות בגן, והנה איך שהילד שלנו גדל. בעבר היו זמנים וירין הגיע לגיל 13 שנים, תעשו לו שוב כפיים חזק רבותיי, מגיע לו. הוא תכף הולך לקרוא בתורה מדהים, תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן, ברוך השם. עוד אחד, תורת, שמור כוח להרים גם אותו אלי, אחרי זה אתה צריך להרים אותו. תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן לנו, ברוך השם בחר בנו על כל אלה, על כל אלה. אלי הטוב על הדבש, תן לי ביד. לא. אוקיי חברים יקרים, לעליית ראשון אני רוצה להזמין את הכהן היקר עמנואל. ברוכים אתם קהל אמונה, וברוך הבא בשם עמונה. ברוכים אתם קהל אמונה, וברוך הבא בשם עמונה. עמנואל עולה ראשון. ברוכים אתם קהל אמונה, וברוך הבא בשם עמוני. בכבוד. השם עמכם, ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אל מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. וירא אליו אדוני באלוני ממרם, והוא יושב פתח האוהל כהום היום. וישא עיניו וירא, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. וירוץ לקראתם מפתח האוהל, וישתחו ארצם. ויאמר אדוני, אם נא מצאתי חן בעיניך, נא תעבור מעל עבדיך, יוקח נא מעט מים ורחצו רגליכם, וישענו תחת העץ וכהפת לחם, וסעדו ליבכם אחר תעבורו, כי על כן עברתם על עבדיכם. ויאמרו כן תעשה כאשר דיברת. ברוך אתה אדוני אל מלך העולם אשר נתן לנו תורתו תורת אמת וחיי העולם נתן בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. מי שברך לאבותינו הקדושים אברהם יצחק ויעקב את מישהו מודע שמו יברך את כבודו. עמנואל בן שרה השם יתברך שמו חייהו ובריאות טובות, יתמלא ברחמים, יאריך ימיו בטוב, אורך ימים שנות חיים, יוסיף לו ראש וחבות, כל שיפנה ישגיא כל שיצליח.
שלח ברכה מעשה ידיו, נחת קוצך מצב ונחם זוני רוויחי. זכה אותו הקדוש ברוך הוא לכל מיני דמתה, וכן יהי רצון ונאמר אמן. חזק וברוך אפרח, חזק וברוך לקורא בתורה. לעליית שאני רוצה להזמין את המתופף שלנו, הוא גם מהעדה הזו כמו משפחה. הללי, הללי, אלוהיך ציון. הללי, הללי, אלוהיך ציון. יניב הלוי עולה שני בכבוד. אשת חיל ממצא ורחוק פנים ממך מרחם הקוברת ויחוס ויחמול נפש רוח ושומרי את האישה. ראיה רחל בת מזל טוב רוח השם חגי עדן יחד. ריבה בת ישועה. בלה בת מרגריטה. עדינה בת ישועה. זו היה בת מקדם. רוח השם נחמד יד יחד מכל נפשת את השבועות עם אחד אחרים זכות וכן יהי רצון ונאמר אמן. יעמוד שני בכבוד. רבנן ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. וימהר אברהם האוהלה אל שרה ויאמר מהרי 3 שאים קמח סולת לושי ועשי עוגות ואל הבקר רץ אברהם ויקח בן בקר רך וטוב ויתן אל הנער וימהר לעשות אותו ויקח חמאה וחלב ובין הבקר אשר עשה ויתן לפניהם והוא עומד עליהם תחת העץ ויאכלו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורתו תורת אמת וחיי העולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. מי שברך לאבותינו הקדושים אברהם יצחק יעקב ודוד ושלמה דבר שמורים ויברך השם הטוב יניב בן לריסה השם יחיה ולטובות תמלא עליו ברחמים יאריך ימיו בטוב אורך ימים שנות חיים אורך ימים שנות חיים בסברו שבכבוד יזכה אותו לזיווג הגון להקים בית נאמן וישראל התורה והיראה אם יש חי ליראת השם כל שיפני עשיו שיצליח תמלא יזכה אותו משותף ישלח מרחו לפניו וייתן לו עצה טובה כל טוב וברכה והצלחה וכן יהי רצון ונאמר אמן. חזק וברוך. אוקיי חברים יקרים, מכיוון שזו בר מצווה ראשונה של ירין, יש מנהג עתיק בעם ישראל לפני שחתן בר מצווה עולה לקרוא ולברך בתורה, אנחנו עושים 13 הקפות סביב התיבה, ולכן אני רוצה לראות רכבת של כל החברים של ירין אחרי ירין, גם האבא מצטרף לרכבת, גם הדודים, ושרים לו יחד איתי את שיר החתנים. ישמח חתני ביקל אמוני יישא ברכה מת אדוני קלידים. ישמח חתני ביקל אמוני יישא ברכה. מי לא ברכבת? קדימה תן עולה. אפשר כפיים, אפשר מעגל שם יחד עם נטלי. שדה ימלא את אהבת ליבו מגן וצינה. בוא לרכבת אדוני בוא. ואותו וישר נתיבו. רק אתם לגמור ולשמור. תן להם לשיר חזק, שירו. ישמח, לא שומע. ביקל יישא ברכה. ישמח חתני ביקל אמוני יישא ברכה. הלילה לילה שמחה גדולה לילה. הלילה לילה שמחה גדולה לילה. הלילה שמחה גדולה הלילה שמחה גדולה לירין יוסף. קדימה יאללה כפיים. חברים יקרים, את השיר הבא אני רוצה רק איתכם לשיר. תן לי לנה הוואנד. זה הולך ככה, מוכנים. השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. שירו. השם תמיד
ותמיד יהיה לכם, אפשר לקפוץ, ויהיה מה עוד יותר טוב ומה עולה, ועוד יותר טוב ומה עוד יותר טוב ועוד יותר טוב, ותמיד יהיה לכם רק סיבוב אחרון אתם חזק, השם יתברך מה ותמיד יהיה לי רק טוב, השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לכם רק טוב, ויהיה מה עוד יותר טוב ועוד ועוד יותר ותמיד יהיה לכם גם מחשבות טובות, שירו שווה לא ללכת לבית ספר, שווה דיבורים טובים חזק אחרון, מחשבות טובות חזק דיבורים טובים. איפה הכפיים שלכם לירים? עם ישראל חי, עם ישראל חי, עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי, עם ישראל חי, עם ישראל חי, עם ישראל, עם ישראל. שירו אתם חזק. עוד אבינו בייס, לא שומע. עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי. עם ישראל, איפה הכפיים שלכם לירין? הוא הולך לקרוא בשידור חי, ואז אני אהיה כמו שמש לעולם, אהיה כמו ציפור נודדת במרחב. אתה תהיה לי מלך לעולם, מודה אני לך על דרך שנשבעת לי. חברים יקרים, ירין שלנו עכשיו הולך להיכנס אשכרה לעול תורה ומצוות, ואני מאחל לך שבכל מקום שתיכנס אליו אתה תהיה שמש לעולם ותפיץ את האור שלך, וכן יהי רצון ונאמר אמן. נבקש את תשומת הלב שלכם, זו בר מצווה ראשונה שלו בחיים. בבקשה. מוריי ורבותיי, אני מבקש מכל הגברים וכל החברים, כולם מסביב לטבע, כולם להתקרב. מעמד הר סיני, כולם להתקרב לפה, לתת לו חום ומעטפת, לירין שירגיש ביטחון. אפשר קצת אקו טיפה? יש לנו, נכון? ירין, בוא צדיק. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוקינו מלך העולם, אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני אלוהינו ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ויאמרו אליו איה שרה אשתך, ויאמר הנה באוהל, ויאמר שוב אשוב אליך כעת חיה, והנה בן לשרה אשתך, ושרה שומעת פתח האוהל, והוא אחריו. ואברהם ושרה זקנים באים בימים, חדל להיות לשרה אורח כנשים, ותצחק שרה בקרבה לאמור אחרי ולותי הייתה לי עדנה ואדוני זקן. ויאמר אדוני אל אברהם למה זה צחקה שרה לאמור אף אמנם אלד ואני זקנתי, היפלא מאדוני דבר למועד, אשוב אליך כעת חיה ולשרה בן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן את תורתו תורת אמת וחי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יתגדל ויתקדש מרבה, בעלמה דיברה קירותי וימליך מלכותי ויצמח פורקני וחרי משיחי, וחי יכון וביום יכון ובחי דכל בית ישראל בעגלה בזמן חריב אמרו אמן. יש מרבה מבורך לעולם לעלמי עולמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמך דקודשה ברכו לעילה מן כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואמרו אמן.
על ישראל ועד רבנן ועד. חברים יקרים, איפה הכפיים שלכם לקורא בתורה? מי שברך לאבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב ודוד ושלמה, הוא יתברך שמו מלך מלכי המלכים, יברך את ילד השעשועים שכבר בגר ועלה, ירין בן נטלי. השם יתברך, ישמעו וחייהו, גזרות טובות. תמלא עליו ברחמים, יפתח ליבו בתור יראת שמיים טהורה, יזכה אותו לכל מילי מיטב, אורך ימים ושנות חיים, יוסיפו לך בעושר וכבוד, בני חיי ומזוני רוויחי, זכה אותך הקדוש ברוך הוא, שלכל אשר תפנה תשכיל, וכל אשר תעשה תצליח, ותזכה לחופה ולשת חיל, ולהקים בית נאמן בישראל על התורה והיראה, וכן יהי רצון בכל חיי המשפחה ואמרו אמן. חזק וברוך. חברים יקרים, איפה הכפיים שלכם למורה ולרב שלימד, הרב חיים? מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, וברך את ילד המתוק והנעים ירין יוסף בן נטלי ואלי, שבעזרת השם יעשה נחת להורים שלו, יזכה להצליח בלימודיו ויגדל להיות טייס, סתם מה שאתה אוהב, זה הכי חשוב, וכן יהי רצון ונאמר אמן. עכשיו הגיע הרגע שבאמת בשבילו אלי חיכה. עד עכשיו כל מה שירין היה עושה היה באחריות אבא. איפה הכפיים לאבא אלי, חברים יקרים? אבל מגיל 13 כל האחריות שלך חבוב עוברת על אמא. איפה הכפיים לאמא? סתם אני צוחק, האחריות תמיד של אבא ואמא, אבל המצוות והמעשים שלך מגיל 13 עוברים עליך, והאחריות בידיך, והאחריות זו מילה מאוד משמעותית. האות הראשונה שלה זה א' והאות האחרונה שלה זה ת', ואני מאחל לך שכל דבר שתעשה בחיים, כמו שעשית היום, תעשה בצורה מושלמת, מא' ועד ת', וכן יהי רצון ונאמר אמן. אבא עכשיו שם שתי ידיים על ראש הבן ומברך את ברכת ברוך שפטרנו, וכולם עונים לו, גם הנשים וגם הגברים והילדים ואפילו הצלמים, 3 פעמים, פטור, פטור, פטור. אל תתלהב אלי, זה לא פטור מדמי כיס, הוא יביא חברה, זה רק יעלה. ברוך שפטרנו מעונשו של זה. פטור, פטור, פטור. איי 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 איי. אוי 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 אוי. איי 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 איי. איי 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 איי. איי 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 איי. איי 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 איי. אוי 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 אוי. איי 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 איי. אוי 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 אוי. איי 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 איי. איי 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 איי. אם גברים פה. אז רגע לפני סיום, נשאר רק עוד 40 דקות, אל תדאגו. אנחנו רוצים להקדיש שיר, אנחנו נבוא אלייך. לאחת שעמלה וטרחה עבור כל היום הזה. איפה הכפיים שלכם? לאמא וגם לאבא שלא הפריע, דע לך אלי, יש כאלה מפריעים. תן חיבוק לאמא. מי לצידי הולכת לאורך המסע, עם כל חלום, עם כל מבט, זו אמא. את הדרך את יודעת, אל הלב שאין לו סוף, בנפשי ידך נוגעת. סבתות יקרות, אתן מוזמנות גם. סבתא לנה, כמו שמש אמא את זורחת, והרע הופך לטוב. בואי אמא, קחי הפחד וחבקי אותו קרוב. ירין, אתה יודע מה הכי חשוב שתזכור? שאין אהבה בעולם כמו אהבה של אמא, ואין דאגה בעולם כמו דאגה והאוכל של סבתא. איפה הכפיים לסבתא? אין בעולם מי שיאהב אותך כמו אמא ואבא. איפה הכפיים גם לאבא? עכשיו פזמון בשבילך. ואין בעולם מי שיאהב אותך כמו אמא ואבא וכל המשפחה והחברים היפים שלך. תודה רבה.
אין אדיר כאדוני, ואין ברוך כבן. מפי אל. חברים יקרים, אנחנו רוצים להחזיר את ספר התורה, ובהזדמנות זו להגיד לכם תודה על שיתוף הפעולה. אני הייתי יעקב הראל, צוות המתופפים שלי יניב ונתנאל. כל הילדים מוזמנים לאסוף את הסוכרות חזרה. איפה הכפיים שלכם לירין יוסף? אתם מוזמנים לעלות לארוחת הבוקר, אנחנו ניפגש שם לעשות גם שמח. ספר התורה חוזר להיכל, עושה שלום במרומה, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו עם מצד ימין, הוא יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל, יעשה שלום, יעשה שלום. חברים יקרים, תודה רבה לכם על שיתוף הפעולה. אני הייתי יעקב הראל, ניפגש גם לשמח אתכם בארוחת הבוקר, שיהיה לכם בתיאבון, שתפילותינו יתקבלו ברצון ורק שמחות, אמן. תודה רבה. היי, מי שברך אמותינו שרה וקרח חבליה וכל הקהילות הקדושות וברך את הסבתא היקרה לנה בת שרה נימה קדם, יאר השם פניו אליה, יעל בת שרה, שבעזרת השם ישלח לה רפואה שלה מהבריאות איתנה, שתחזור לאיתנה ראשון היא וכל עם ישראל וכל החיים והסליחות וכן יהי רצון ונאמר אמן. ברוכים תהיו. היא בודד בתוכו, כפר קטן ורגוע אל מול הים התיכון, הקולות של פיראוס מזכירים את חיפה, עם בקבוק של מתאוס את נראית כה יפה, תנו לשמש לזרוח על בתים בלבן, תנו ללב רק לשמוח כמו אז ביוון. ממינור, איך אתם עם נוסטליה קצת? לחיים, מה שאתה שותה. עינייך חומות המזכירות לי את החלומות על אותם ימים יפים ושקטים, על חיוכים ומבטים יפים שמראשי הם לא חולפים. אני זוכר אותה עוד בהיותך ילדה קטנה, עם שתי גומות ולחש מנגינה, ועם אותו חיוך תמים בפה, קיוויתי שיהיה יפה. ועם מבט חטוף שגרם לי לחשוב על יום עצוב, רציתי שתעני למשאלות ליבי. נעמדת נטלי, איפה כל החברות? בא לכם לעשות קצת שמח? ואני בעיר נמה
דייגים חוזרים בערב, בקבוק של וויסקי שוב ביד, כך אשכח מהלבד שכואב אצלי כמו חרב. באה רוח מן הים מלטפת את המים, לא עוזר לי פונו, לא תברנה על החוף. יאללה כפיים, כפיים חזק, בוקר טוב, תן! לחייך. לחיים רק שמחות, לחייך נטלי אלי. מסתובב ברחובות בין שקיעות של בן 40, הקולות והריחות שבחוץ מזכירים אותך בינתיים. איש זקן לבד יושב לו, אני שאלתי מה כבד לו, הוא סיפר שהיא הלכה כך ברגע נעלמה, ומאז הלב כבד לו. שירו חזק. ואני בעיר נמה דייגים. בוקר טוב לכולם, באחת צהריים. איפה הכפיים שלכם לירין על הקריאה בתורה? אתם מוזמנים להרים איתי קצת לחיים. צלץ תמר ואור ירח, את הלב עולה הצליל רועד בוקע, ממיתרים נשפך כאב, נגן כינור נגן שירך, מרב החושך והשקט סביב מנגינותיך ישכיחו את סבלי. אז נגן נגן לכל צלילך מה נעים הוא החלום. נגן נגן ישמע ירח את קולנו במרום. אוי למה למה בשפתיך הקסמתני, ליבי כבשת ועזבתני. אוהב, אוהב, איפה הכוסות לחיים? ואוהב, יעשו, איפה הכפיים שלכם? לירינו, תן! נדם כינור נחבא ירח, ובדממה את מנגינתי שמה. על מה ולמה אל יודע, שתדעו רק אהבה, אמן, רק אהבה, אמן. מערפילי עפר תופיע, דמות אהובה תווה פנים מוכרי, אז כינור ישמיע שלל זיכרונות כה נעימים. שירו. אז נגן נגן לכל צלילך מה נעים הוא החלום. נגן נגן בשמע ירח את קולנו במרום. אוי למה למה בשפתיך הקסמתני, ליבי כבשת ועזבתני. אוהב אוהב ואוהב, לחיים לחיים, לא לפחד. שי
היידה שיוס על הבוזוקי, איפה אתה? ראש העיר, מספר 1 בחולון. על גבי כיסא נוח מעולף מאחור מתחשק לי לברוח על כנפי החלום אל מפרץ לא ידוע היא בודד בתוכו כפר קטן ורגוע אל מול הים התיכון הקולות של פיראוס מזכירים את חיפה עם בקבוק של מתאוס את נראית כה יפה תנו לשמש לזרוח על בתים בלבן תנו ללב רק לשמוח כמו אז ביוון ממינור איך אתם עם נוסטליה קצת? לחיים, מה שאתה שותה עינייך חומות המזכירות לי את החלומות על אותם ימים יפים ושקטים על חיוכים ומבטים יפים שמראשי הם לא חולפים אני זוכר אותה עוד בהיותך ילדה קטנה עם שתי גומות ולחש מנגינה ועם אותו חיוך תמים בפה קיוויתי שיהיה יפה ועם מבט חטוף שגרם לי לחשוב על יום עצוב רציתי שתעני למשאלות ליבי נעמדת נטלי, איפה כל החברות? בא לכם לעשות קצת שמח? ואני בעיר נמה דייגים חוזרים בערב בקבוק של וויסקי שוב ביד כך אשכח מהלבד שכואב אצלי כמו חרב ברוח מן הים מלטפת את המים לא עוזר לי פנות לא תברנה על החוף יאללה כפיים, כפיים חזק בוקר טוב תן לחייך לחיים רק שמחות לחייך נטלי אלי מסתובב ברחובות בין שקיעות של בין 40 הקולות והריחות שבחוץ מזכירים אותך בינתיים איש זקן לבד יושב לו אני שאלתי מה כבד לו הוא סיפר שהיא הלכה כך ברגע נעלמה ומאז הלב כבד לו שירו חזק ואני בעיר נמה דייגים חוזרים בערב בקבוק של וויסקי שוב ביד כך אשכח מהלבד שכואב אצלי כמו חרב ברוח מן הים מלטפת את המים לא עוזר לי פנו תעשו כפיים חזק וירין יוסף יאללה תן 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 ביד תוריד טיפה בס תרים מידי ותן לי ביד ירין זה בשבילך איפה הכפיים שלכם לחתן שלנו עדים לנו כוכבי מרום לאהבה שהיא חלום האל תמיד יעד שלעולם לא ניפרד אינשאללה עומד אני על הבמה
מופיע רק ברמלה והסביבה. האל תמיד יהיה האל, שלעולם לא ניפרד, ידיים למעלה גבוה דרך. היי אני חי, חי בשבילך, אני חי למענך, אני חי בזכותך, אני חי בשבילך, אני חי למענך, אני חי בזכותך. אלוקי שמונה לי על היקר שלי, מבקר בליבי כי היחידה שלי, אני חי בשבילך, אני חי למענך, אני חי בשבילך, אני חי למענך, אני חי. כמה פעמים עשיתי טעויות, נפלתי על גברים שרק עושים לי בעיות, הכל קרה מהר, הביא איתו פרחים, אמר לי זה גורל אחת כמוך לא שוכחים, והוא כזה וואי וואי, אכבר עבדיי, הוא לא שותה לא מעשן, לא זז בלעדיי, והוא חולם עליי קצת יותר מדי, מת להכיר לי את ההורים, תבין זה לא כדאי, אלא לקפוץ. למה לי, למה לא? הלך כאן הטבעת חמותי, אמרה לו שאני משוגעת, בגללי, בגללו, אני כבר לא יודעת מה שלי, מה שלו, איזה מסובך. למה לי, למה לא, למה לי, למה לא, למה? איך שהיא רוקדת בלילות, בלילות, ונותנת לכולם לבכות, מאיפה כולם אחלה היא ניגשת, היא רק איתי רוצה לרקוד. איך שהיא רוקדת בלילות, ונותנת לכולם לבכות, משגעת את כולם אחלה היא ניגשת, היא רק איתי רוצה לרקוד. הנה הנה הנסיכה, בת המלוכה, איזה חן בפניה ובהילוכה, מה יפה היא ומושלמת איזו. הנה הנה הנסיכה, בת אל סבתא לנה, סבא יוסף, ציון ושלמה. עיניי זלגו דמעות של אושר, חיי היו ימים של בוסר, עיניי זלגו דמעות של אושר, חיי היו ימים של בוסר. יאללה אבן דרכים וטלטלה, אנא אלי שמור
נתתי לו כל שעה, רקמתי לו בחוצה, אשמור לי למשמרת את אהבתי, אוי נערי מתי ישובה אל ביתי, אשמור לי למשמרת את אהבתי, אוי נערי מתי אשובה אל ביתי. חיכיתי כל הלילה שם בתחנה, אבק דרכים הגיע וכבר חלפה שנה, מתי ישוב אליי אבק דרכים וטלטלש, אנא אלי שמור נא עליי, נתתי לו כל שעה, רקמתי לו בחוצה, אשמור לי למשמרת את אהבתי, אוי נערי מתי ישובה אל ביתי, את אהבתי, אוי נערי מתי אשובה אל ביתי. מה יפות הן שתי עיניה, אש עליה בא, מבטים שלחו אליה, אש בתוך ליבה, לי נגנו ביקשה היא, לי נגנו בקול, לא נפסיק אמרה היא, עד יעלה האור. תן להם לשיר, תן להם, שירו. רקדי מה? עולה. עד בתוך הקצב, עד בתוך הקצב, רקדי, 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 ידך ניפי, עד בתוך הקצב, עד בתוך הקצב, רקדי, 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 יאללה. את חושבת שאני מוזר ועצבני, ואומרת שאני לגמרי לא אני, יכול להיות שזה בגלל האהבה, מה היא עושה לנשמה, את האור שבעיניים, החיוך עד השמיים, הלב בוכה מרוב שאת יפה, את מאירה כשמש, את החלום אמש, כמה שאותי את מדליקה, איך שאת נוגעת בי אני אדם אחר, כשאת איתי אני אוהב אותך יותר, את בשלך, את לא מבינה, זו אהבה, אני איתכם, אני איתכם, את יודעת כמה זה קשה להתאהב, את כל הכוח ממך אני שואל, את בשלך, את לא מבינה, זו אהבה. מול חלון ביתך עכשיו קבעו כל האורות, לו רק יכולתי שוב אלייך לעלות, שזרתי פרח לשבילי אהבה בלדיתך, אמרו שאת כבר ישנה, את האור שבעיניים, החיוך עד השמיים, הלב בוכה מרוב שאת יפה, את מאירה כשמש, את החלום מאמש, כמה שאותי כשאת נוגעת בי אני אדם אחר, כשאת איתי אני אוהב אותך יותר, את בשלך, זו אהבה, את יודעת כמה את כל הכוח ממך, את בשלך, את לא מבינה, זו אהבה. חיפשתי אהבה כל החיים, הפלגתי על ספינה נודדת, חציתי יבשות וגם ימים, ולא היית אישה אוהבת,
ונמל קטן בחוף של פורטוגל, על מגדלו היא שם חיכתה לי, גלי הים הביאו לי מזל, חוף מבטחי אצלה מצאתי, שוב הלילה אני אשוב, כמו פרפר לפרח אני אצלה אורח, שוב הלילה זה חשוב, עכשיו אני יודע שמצאתי אהבה. כמה פעמים שהתביישתי לספר שחסר לי אהבה. מבחוץ כולם רואים רק סוס דוהר, מי יכול עליי בלהסתיר? לפעמים גם האור נעלם לי באמצע היום. ציון ושלמה, אתם מוכנים? לפעמים גם הייתי שוכח דקה לנשום, ככה נעלם. צעקתי תציל אותי, אני מקולקל, דמיונות סוטים ואני נבהל, לא מוצא אותי. רציתי לישון עד שזה ייגמר, ורק את ראית אותי עם הלב שלך כשבכית איתי, הכאב נשפך, את ניקית אותי, עברנו הכל, גם על זה נתגבר, אין לי מקום אחר. ציון ושלמה, אתם מוזמנים לבוא ולהגיד כמה מילים, לכבד את החתן שלנו. שלמה. חברים יקרים, לבקש את תשומת הלב שלכם, לשמוע כמה ברכות, בבקשה. תודה לאירוע הזה, קודם כל לאלי ונטלי, אני שמח להיות איתכם פה, כל כך שמחים. תודה לחזן הענק לתורה, הרבה שמחות, ברכות. אני אברך לברכת כהנים, לא הצלחתי היום לעלות, אבל עכשיו אני אברך, יש הזדמנות. יברכך אדוני ישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך ויעשם לכם כל המסובים שלום, ושמו ישמע בני ישראל ואני אברכם. ברכה, הצלחה, מברך את כל המשפחות עם עושר, פרנסה בשפע, בריאות, שיתקיים בית המקדש לארץ ירושלים. קודם כל תודה רוצה להגיד לדוד, ללנה, שגדלו את הנכד כל כך מקסים, יפה, טוב, בזכותה, גם בצד השני, שהוא כל כך קרא יפה. ככה תמשיך, תחזיק את השבת, תניח תפילין, תהיה שמח בכל דבר שאנחנו נמצאים בארץ ישראל. אתה לא יודע איזה מעלה פה בארץ ישראל, לקבל את הקדושה על תפילין. ומה אני רוצה להגיד, נטלי ואלה, שיהיה לכם רק חיים טובים, הרבה ברכות, תודה על האירוע הזה, הרבה שמחות, ברכה הצלחה לחזן גם, מאוד שמחים איתך להיות פה. תודה רבה. אנחנו רוצים להזמין לכמה מילים גם את שלמה היקר, נבקש את תשומת הלב שלכם, бывакаша. Туда раба. Добрый день, уважаемые гости, участники сегодняшнего вечера, посвященного Дню совершеннолетия нашего племянника Ярин Йосеф. Уважаемые друзья, я хочу сегодня поздравить дедушек и бабушек, семью Исхаковых, семью Мулакандовых, семью Исраэловых, поздравить родителей Эли и Натальи с этим днем совершеннолетия. Сегодняшнего дня Ярин полноценный мужчина. Когда мне рассказывал мой отец, что его дедушке было 14 лет, мама отправила его сказать: иди, курей надо почистить, порежь курей, к храму иди. 5 курей отдал. Он говорит: мама, что такое? Зачем 5 курей? Сегодня пойдем делать помолвку, у тебя свадьба будет скоро. Он говорит: мне 14 лет, какая свадьба? Что такое свадьба? Сегодня, вот сейчас скажи ему свадьба, он говорит: я готов. Он не будет спрашивать. Почему это?
Вот. От всей души хочу поздравить вас всех. Я вот сегодня здесь сидел, во время бар-мицва я вспомнил детство Эли. Вот он мне, вот, Ярин напоминает мне Эли. Очень добрый, внимательный такой, простой мальчик. Эли, дай Бог ему здоровья. Вечер, который он родился, делали обрезание, это был невозможно запомнить этот вечер, да? Какой вечер был? Целый двор, огромный двор у них дома. Музыка, 5-6 ансамблей пришли на этот вечер. Живы были родители, дедушки его, мои родители, Эдика этого, Йосика родители. Это незабываемый вечер был. Вот сегодня я сейчас здесь увидел на бар-мицве, вот ведущий, который вот этот, дай Бог ему здоровья, сегодня красиво провел этот бар-мицва. Туда раба имеет. Вот. Большое спасибо всем присутствующим. Я желаю, ему желаю здоровья, счастья, благополучия, успехов в учебе. Дай Бог, чтобы мы видели его радостные дни, чтобы мы присутствовали на его радостных днях, чтобы родители тоже радовались его успехам. Огромное спасибо за внимание. תודה רבה. תודה רבה על הפרגון. אנחנו רוצים להזמין לכמה מילים את סבא יוסף. וסבתא ריבה, נבקש את תשומת הלב שלכם, לשמוע אותם בבקשה. ירין היקר, היום אתה גבר אמיתי כבר, שתהיה בריא. Дай Бог, чтобы мы видели твои радостные, веселые дни, чтобы ты также рос нам всем на радость, чтобы также продолжал, как ты сейчас, успехи в школе, и чтобы мы видели твои самые радостные, веселые дни, чтобы также все собрались на твоей свадьбе. только не говори, что ты מחר מוכן כבר ללכת, לא, עוד מוקדם. ואנחנו רוצים לתת לך עם סבתא מתנה. מתנה. איפה הכפיים לסבא יוסף וסבתא ריבה? אנחנו רוצים לכבד גם את סבתא לנה וסבא דוד. אז בשמו, סבתא לנה תגיד בשמו. Позвоним. Добрый вечер. Спасибо вам большое, что вы пришли на такую радость моего внука. Хатихшили, захатихшили, ауфшили. Спасибо родителям его, Эли, Натали, Лиянчику, моей красавице, моей Орианке, что они мне дали такую радость, и что я увидела счастье своего внука, что он уже, как он говорит, я бабуля уже мужик, чтобы вот этот мужик был такой же добрый, счастливый, радостный, и чтоб я только видела и гордилась тобой. Бой, Лианечка, бой Хаимшили. Я хочу увидеть, ну, как Бог положит, свадьбу твою. Всем счастья, здоровья. Ло, Река, Аньот, Ло, Марти. Спасибо, Ля, мама. Козот, бегает туда-сюда, прыгает, бегает. Только ради вашего счастья. Вместе с папой. Дай Бог им здоровья и растите на радость нам. Это очень большое счастье,
когда дедушки, бабушки, мамы, папы видят счастливых, радостных своих детей. И я тебя очень люблю, я вас всех люблю, дай Бог вам всем здоровья, спасибо вам. Вот у меня сидит здесь дядя мой, моего папы, брат, копия моего папы. Я желаю ему тоже здоровья. В общем, всем счастья. Спасибо вам большое, что вы пришли порадоваться. איפה הכפיים? חברים, אנחנו רוצים להזמין גם את חיים כהן. חיים כהן, בבקשה. טוב, אחרי כל הנאומים המרגשים, אני יכול לדבר בספרדית אגב? טוב, לאלי היקר ולנטלי היקרים, אני מאחל לכם מזל טוב מקרב לב. אני מלווה, אנחנו ביחד מתקופה שהם ילדים קטנים. נטלי, למי שלא יודע, היא עורכת דין במשרד שלנו, עורכת דין מצוינת. עכשיו אפשר לקחת מספר טלפון שלה, מי שיש איזה תיק. ואנחנו עובדים כבר הרבה שנים ביחד, ואני מכיר טוב גם את אלי וגם את נטלי ואת הילדים. אלי איש נפלא, מארח, אני לא אשכח את הארוחת ערב שעשינו אצלך בבית, באמת תענוג. נטלי כנ"ל, אישה נהדרת. אני רואה איך שהיא יום יום נלחמת בשביל המשפחה, בשביל הילדים, מצליחה מאוד, מוכשרת מאוד, יש לה יחסי ציבור נהדרים, והילדים נחמדים ממש, גדלים יפים ומוצלחים. אנחנו גם מכירים את הילדים, וירין, אני רואה אותך, אני נזכר שהייתי בבר מצווה שלי, אתה עכשיו מתחיל דרך של איש, של גבר, וזה עכשיו יש לך אחריות, עכשיו אתה מתחיל מסע, תאמין בעצמך, תלך על גדול, תלך על גדול, תראה, אפילו בניו יורק, מוסלמי, בן 34, ילד נהיה ראש עיר, אתה יכול להיות גם ראש ממשלה, אתה יכול להיות פרופסור, כן? אל תיתן לשום דבר לעצור אותך, אבל תעשה תמיד את הכל ביושר, תמיד תשמור על היושר ועל המוסר. לא מעניין אותך שאנשים לידך יעשו דברים אחרים, זה לא מעניין. גם אם תראה שמישהו בדרך לא ישרה, עקף אותך והתקדם לפניך, פתאום תראה איזה חבר שלך מהכיתה שבגלל שהוא תחמן או שהוא העתיק באיזה מבחן או שאחר כך הוא עשה משהו לא טוב, הוא הצליח יותר ממך, אל תישבר. אתה תלמד, אתה תהיה ישר, תעשה את זה בדרך שלך, באמונה שלך, תאמין בעצמך, וזה הכי חשוב. ודבר נוסף, תכבד את ההורים שלך. ההורים שלך והסבים והסבתות זה מאוד מאוד חשוב. מי שמכבד את ההורים, סבא וסבתא, זה ערובה להצלחה, וכמובן יחס טוב עם האחים. שיהיה לך בהצלחה, שמור על עצמך וכל החיים לפניך. איפה הכפיים? ותודה על הבית, ותודה על הכל, על דמעות שניפצתי כמו סלע, מלחמות שעברתי לא גרמו לי ליפול, לא עזבת אותי גם לרגע. כל אחד יודע עם הזמן שהלב צמא חולם על בית. מה עוד אבקש, הכל קיבלתי ממך, ובלעדיך מה היה לי? בתוכי בראת לי עולם, וסללת לי את כל הדרך, ולא אשב וראה אחד מול כולם. אודה לך אבי, אתה מלך, כמה כוח יש בלב כל כך אוהב, כמה כוח יש בלב כל כך אוהב. ותודה על הבית, ותודה
מלחמות על דמעות שניפצתי כמו סלע, מלחמות שעברתי לא גרמו לי ליפול. ותודה על הבית ותודה על הכל, על דמעות שניפצתי כמו סלע, מלחמות שעברתי לא גרמו לי ליפול. חברים יקרים, אני רוצה להגיד לכם תודה על שיתוף הפעולה, שתדעו רק שמחות, שבורא עולם לא יעזוב אתכם גם לרגע. יש לכם כאן שירים קצת לעדה, אתם מוזמנים לקום ולרקוד ולעשות שמח, בבקשה.
תעשו הרבה כבוד, מאסטרו, שורינג ג'ון אוצ'ילדיו. אני מאחל לכולם חג שמח, רוצה רוח הידיים של כולם, כולם לחייך, לשמוח בשמחת התורה. מלא, מלא, אנוס מזרם, מלא. Hold on, yoni, yoni, yoni.
טוב, קודם כל תודה רבה לכולם שהגעתם לשמוח בשמחתנו. אני רוצה לברך אותך, ילד יקר שלי, ילד יקר ואהוב שלי. אהוב ליבי, ביום שבו אתה חוגג את בר המצווה שלך, הלב שלי מוצף גאווה, אהבה והתרגשות. אתה כבר לא ילד קטן, אתה צועד בדרך חדשה. דרך של אחריות, בגרות וערכים. מאחלת לך לגדול, להיות אדם חכם, ישר ולבבי, שתמיד תלך עם האמת שלך ועם הלב שלך. שתדע לבחור בטוב, לאהוב בלי גבולות, להגשים כל חלום שתשאף אליו. בעזרת השם, שריאל מדריד יחכה לך בעוד כמה שנים. תזכור שתמיד יש לך בית חם, לב פתוח. גם אצל אמא, גם אצל אבא. ואני אוהבת אותך יותר ממה שמילים יכולות לתאר. מה אני אעשה? אני בוכה מהתרגשות, כי אני אוהבת אותך. ואני שמחה שהגעת למעמד הזה. ואתה ילד מיוחד, אתה לב מעלך. ותראה כמה חברים באו לכבד אותך. ובטוחה שיש עוד כמה כאלה, אבל היום הייתה עוד עלייה לתורה, אז הילדים התחלקו. אבל אני באמת רוצה לאחל לך את כל הטוב שבעולם. אני אוהבת אותך. ואני תמיד פה בשבילך. וזהו, ותודה לכם, תודה לסבים ולסבתות ולדודים ולדודות ולכולם שתומכים ותמיד איתנו ביחד, מקרוב ומרחוק. אני אוהבת כל אחד ואחד מכם. תודה רבה. והציצים הם מתנה, אז אתם מוזמנים לקחת אותם. ושיהיו בשורות טובות, בעזרת השם, שלום בעולם. מזל טוב. כן. חיים שלי, לב שלי. נכון שלא תמיד אנחנו מסתדרים, ונכון שיש עליות ושיש ירידות, בסך הכל אתה אחלה. אני אוהבת אותך מאוד, אתה ילד מאוד מיוחד, באמת אני אוהבת אותך. ואני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, ושתמיד תהיה מאושר. חיים שלי אתה. גבר שלי! איפה הכפיים שלכם, חברים? תודה רבה לכם, שתדעו רק שמחות, בריאות, אושר והמון מזל טוב. תודה רבה. ירין, אני רציתי להגיד לך מזל טוב, שיהיה לך אושר, בריאות, הצלחה, פרנסה, כל טוב, שתקום כל בוקר עם חיוך על הפנים. רק שתדע שכל בוקר אני באה לבית ספר בשבילך. מאז הגן ידעתי שיש בינינו משהו. כל ריב שהיה לנו נפתר אחרי 10 דקות. ואני אוהב אותך. מזל טוב לירין. אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב, אושר, בריאות, שמחה. אתה חבר מאוד טוב שלי, עברנו הרבה בשנה האחרונה במיוחד. לא יודעת מה להגיד לך, נועם אמר את כל מה שרציתי להגיד. אתה חבר מאוד טוב שלי, אני צוחק איתך, נהנה איתך. כל יום שאנחנו יוצאים, ממש כיף לי איתך, ושכל יום תקום עם חיוך בבוקר, ומזל טוב, אני אוהב אותך. מזל טוב עד 120, שתזכה לאושר, בריאות, הצלחה, מכיתה א', ג', בסדר שיהיה. אנחנו היינו חברים טובים, ובאמת הכרנו אחד את השני, ואנחנו חברים טובים גם עכשיו, ושנמשיך להיות ככה חברים טובים, שבאמת יהיה לך רק בריאות ואושר בחיים, ומזל טוב. יאללה, עידו. ירין, אני רוצה לאחל לך המון המון בריאות, אושר. בכיתה ז' כאילו נפגשנו, וגם לפני. עכשיו אנחנו חברים יותר טובים, אני רוצה לאחל לך את כל הטוב שבעולם.
שכל בוקר תקום עם חיוך על הפנים ושתצליח בכל אשר תפנה. לא יכלתי לבקש חבר יותר טוב ממך. אני רוצה להגיד לך מזל טוב, אתה חבר ממש טוב. אני זוכר עוד שנפגשנו בבחינות, שפגשתי אותך פעם ראשונה, מאז הבנתי שאתה אדם טוב, חבר טוב, ואתה אחלה גבר. ירין היקר, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב, אושר, בריאות, הצלחה ופרנסה, שכל החלומות והממשלות שלך יתגשמו לטובה, שיהיו לך הרבה חברים שיעטפו אותך ושתמיד יהיה לך מזל טוב ושרק שיהיה לך תמיד תקום עם חיוך על הפנים, שיהיה לך כיף לבוא לבית ספר, שהמשפחה שלך תאהב אותך ותחבק אותך ושיהיו לך הרבה מתנות והרבה שמחת חיים. אני רוצה לאחל לירין היקר המון בריאות, הצלחה, תהיה תלמיד טוב, תהיה חכם, ואני רוצה שנתראה רק בשמחות ושתלמד מכל... שתלמד את כל... עוד מעט בר מצווה שלי ואני לוקח ממך השראה ואני רוצה ללמוד ממך ואני מאחל לך רק בריאות עד 120, שתגדל להיות גבר ומזל טוב. תודה, עידני. היי, רובן, אתה רוצה לברך? תלמו אותו. קודם כל תודה לך. קודם כל תודה. קודם כל תודה לך. אני יודע שאנחנו לא נפגשים הרבה, אבל קודם כל אנחנו תמיד היינו אומרים אחד לשני את הסודות. אני מאחל לך בריאות, הצלחה, אושר, שתעלה במדרגות השם, שכל משאלות לבך יתגשמו, שתצליח בכל המבחנים, בגרויות, שתמשיך להיות כזה שמח ושיהיה לך הכל טוב. אני אוהב. יכול לעמוד. הלאה רונן, הלאה. רונן. מזל טוב עד 120, שכל משאלות לבך יתגשמו, שתצליח בלימודים, שבעזרת השם תהיה בריא, אושר, יושר, ומזל טוב. קרוב אצלכם. ומזל טוב לנטלי ולאלי. תודה, חמוד. די. אילי. טוב, אז ירין היקר, בן דוד אהוב שלי, שיהיה לך הרבה מאוד מזל טוב. בן 13 כבר. מעריך אותך מאוד, אוהב אותך מאוד. שכל מה שאתה תיגע בו, תמיד תצליח. אם זה בלימודים, חברים, כדורגל, בעזרת השם תגיע לאיזו קבוצה טובה. ליגת העל, גם בעולם, משהו טוב. שתמיד תמשיך להיות בן דוד טוב, ילד אהוב. וזהו, אוהב אותך. לינוי! נינוי. נינוי. טוב, ירין,
מזל טוב, אושר, בריאות, הצלחה בלימודים, בחיים, שתצליח בכדורגל, וזהו. זהו. תודה שבאתם, תודה לכולם.